פרשת מקץ ליום שביעי, פרק מ"ג, פסוק ל', וימהר יוסף כי נכמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לבכות ויבוא החדרה, ויבק שמה. יוסף רואה בפעם הראשונה את אחיו הקטן, בנימין, מאימו רחל, והוא מרגיש שעוד רגע הוא לא יכול להתאפק מלבכות. אז הוא מהר עוזב את האחים שלו שמחכים בחדר האוכל בתוך ביתו, של מושל מצרים, שהם לא ידעו שזה יוסף באותו שלב, והוא בעצם מתפנה, מפנה את עצמו מהחדר, כדי שהאחים לא יראו אותו מתפרץ בבכי. רש"י אומר כי נחמרו רחמיו, ש"הלא" יוסף בעצם שאל את בנימין, "יש לך אח מהם?" אמר לו בנימין, "אח היה לי, ואיני יודע היכן הוא". יוסף שוב שאל את בנימין, יש לך בנים? אמר לו בנימין, יש לי עשרה בנים. אמר לו יוסף, ומה שמם? אמר לו בנימין ליוסף, בלה ובכר וגומר, ככה הוא נתן שמות של עשרה. אמר לו יוסף, מה טבען? מה המשמעות? למה בחרת להם כאלו שמות של שמות הללו? אמר לו בנימין ליוסף, כולם על שם אחי. והצרות אשר מצאו, בלע שנבלע בין האומות, בכר שהיה בכור לאימי רחל, אשבהל ששבעו, כן, שהקדוש ברוך הוא הביא עליו פורענות של שביה, ועוד שם, גרה, עוד אחד מהבנים של, של בנימין קוראו לו גרה, למה? על שם שגר באכסניה. הוא לא גר בבית, אלא בארץ נוחייה. ונעמן, למה קראו לו נעמן? שהיה נעים ביותר. איכי וראש, על שם שאחי היה וראשי היה. עוד שם של, של בן של בנימין, מופים. למה? על שם שמפי אבי למד, מהפה של אבא שלי הוא למד, יעקב. ולמה נקרא עוד בן בשם חופים, על שם שלא ראה חופתי, יוסף לא ראה את החופה שלי? לכן קראתי לעוד בן חופים, ולא ראיתי אני את חופתו, שהוא לא היה בחתונה של יוסף. ולמה הוא נקרא עוד בן אחד בשם ארד, על שם שירד לבין האומות, אותו יוסף, אחי הגדול, מאמי רחל. כל זה רש"י אומר כדאית במסכת סוטה, דף ל"ו עמוד ב'. ויוסף שומע את כל זה מבנימין, אומר רש"י, מיד נכמרו רוחמיו, ולכן הוא הרגיש שהוא רוצה לבכות והוא לא יכול להתאפק. נכמרו, אומר רש"י, נתחממו. ובלשון משנה, על הכומר של זיתים, זה בבבא מציע, ע"ד עמוד א'. זה איזשהו כלי שמניחים בו את הזיתים לפני שדורכים עליהם. והכלי הזה מחמם אותם ועושה אותם טוב למאכל. אז מכאן רואים שנכמרו זה מלשון חימום. אותו הדבר, הכלי של הזיתים נקרא כומר על שם חימום הזיתים. ובלשון ארמי רש"י אומר יש גם דוגמה במסכת פסחים, נ"ח עמוד א', משום מכמר בשרה, זה בארמית, מכמר. שמלשון התחממות, מכמר זה התחממות הביסרא, הבשר. ובמקרא, גם יש, ראינו באיכה, פרק ה', עורנו כתנור נחמרו, שהכוונה, העור שלנו, התחמם כמו תנור. נתחממו ונקמתו כמתים כמתים, מפני זלעפות רעב, מחמת הרעב. כן, דרך כל עור שמחממים אותו, אומר רש"י, נקמט ונתכווץ. גם כאן נחמרו רחמיו, נתחממו, נתלהבו, רגש הרחמים יתחמם והתלהב. פסוק למד אלף, ורח... וירחץ פניו, ויצא, ויתאפק, ויאמר שימו לחם. רש"י אומר, ויתאפק, פירוש שיוסף נתאמץ, והוא לשון ומזיח אפיקים ריפה, זה מאיוב פרק י"ב, את החגורה, של אותם אנשים חזקים, זה הפירוש, אז הוא פתח אותם וגרם לה להיות רפויה. כוונה להתיש כוחם. זה הכוונה, הוא מזיח אפיקים ריפה, והתאפק זה נתאמץ. הרי מכאן רואים שאיפוק זה לשון חוזק והתאמצות. וכן רש"י מביא מאיוב מא"ף, וכן אפיקי מגינים. גם מלשון חוזק. פסוק ל"ב, וישימו לו לבדו ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם, כי לא יאכלו המצרים לאכול את העברים לחם, כי תועבה היא למצרים. רש"י אומר, כי תועבה היא דבר שנוא למצרים, זה נחשב כמו משהו מגונה, לאכול עם העברים, הכוונה עץ ביחד עם העברים, ואונקלוס נתן טעם לדבר. אונקולוס בתרגום שלו אומר למה אותם המצרים לא אוכלים ביחד עם העברים. עם ישראל נקרא לפני מתן תורה עברים. אז הוא תרגם, הרי ועירה דמצראי דחלין לעבראי אכלין. מה הכוונה? כי עם ישראל אוכל את הצאן, שהמצרים בעצם עובדים, הצאן נחשב קדוש עבור המצרים. והעם העברי אוכל אותה, את, את אותן חיות שהמצרים מחשיבים כקדושים. על כן זה נחשב עליהם ביזיון לאכול איתם ביחד, היא בסעודה אחת. ולכן התורה מספרת שהמשרתים הגישו את הארוחה של יוסף בנפרד, ואת הארוחה של האחים בנפרד, ואת הארוחה של המצרים גם כן בנפרד. אותם המשרתים של יוסף שהיו מצרים. פסוק ל"ג, וישבו לפניו הבכור כבכורתו, והצעיר כצעירתו. ויתמהו האנשים איש אל רעהו. הוא, כאן מסופר על טקס ישיבה לסעודה. יוסף מזמין את האחים אחד אחד, והאחים מתפלאים שיוסף עושה את זה לפי סדר הלידה של האחים. מהבכור ביותר ועד הצעיר ביותר, והאחים תמהו על זה. מאיפה יוסף יודע את סדר לידתם? רש"י אומר, הבכור כבכורתו, הוא עשה כאילו, יוסף עשה כאילו הוא מנחש בגביע שלו. אז רש"י מתאר איך זה קרה, מכה בגביע וכורש. הוא קורא את השמות. ראובן, לשבת, שמעון, להתיישב לשולחן, לוי, יהודה, יששכר וזבולון, בני אם אחת, הסבו. ואז הם התיישבו כסדר הזה, שהוא סדר תולדותיכם, וכן יוסף קרא את השמות של כולם, והושיב אחד ליד אח שלו. כיוון שהגיע לבנימין, אמר, מה אמר יוסף? זה אין לו אם, ואני אין לי אם. יושב אצלי, הוא יושב לידי. פסוק למד וישא מסעות מאת פניו עליהם. ותרב מסעת בנימין ממסעות כולם, חמש ידות, וישתו וישקרו עמו. יוסף, אחרי שכל האחים מתיישבים על השולחן, אז הוא מתחיל לחלק להם מהמנות שהכינו המשרתים שלו, ולבנימין הוא נתן חמש מנות. האחים שתו יין ביחד עם יוסף, עד כדי שיכרון. רש"י אומר, מסעות הכוונה מנות, איזה שהם חלקים. מה זה חמש ידות? זה פי חמש. בנימין קיבל, רש"י אומר, חלקו עם אחיו. המנה, אותה המנה שניתנה לבנימין, פי חמש ממה שהאחים שלו קיבלו. וחוץ מזה, רש"י אומר, מסעת יוסף ואסנת ומנשה ואפרים. כלומר, נתנו לו מנה אחת כמו שהאחים שלו קיבלו. ובנוסף לזה הוא קיבל מנה כמו יוסף, כמו אסנת, כמו מנשה וכמו אפרים, שזה ארבע מנות. ועוד מנה אחת כמו כל האחים זה חמש מנות. ורש"י אומר, וישקרו עמו, ומיום שמכרו לא שתו יין, אומר רש"י. הם היו בצער על זה שיוסף לא איתם. ולא הוא שתה יין, גם, רש"י אומר גם יוסף לא שתה יין. זה בעצם היה הפעם הראשונה שגם יוסף וגם האחים שתו יין מאז שהם נפרדו. ואומר רש"י באותו היום, שתו כולם יין. פרק מ"ד, פסוק א', ויצו את אשר על ביתו לאמור מלא את אמתכות האנשים אוכל, כאשר יאכלו שאת, ושים כסף איש בפי אמתכתו. יוסף מצווה למי שממונה על הבית שלו, אחד המשרתים. הוא אמר לו, עכשיו תמלא את השקים של אותם האורחים שהיו לי בבית ותמלא אותם במזון, כמה שאפשר, ושים בתוך השקים שלהם את הכסף ששילמו תמורת אותו המזון. פסוק ב' ואת גביעי, גביע הכסף, תשים בפי אמתחת הקטון ואת כסף סברו. ויעש כדבר יוסף אשר דיבר. יוסף ממשיך לומר לאותו ממונה על ביתו ואומר לו, לגבי האח הקטן, אותו בנימין, שם תעשה שינוי. את הגביע שלי, שהוא גביע כסף, את אותו תשים בשק של בנימין בנוסף על הכסף שתשים שם אותו הכסף שהוא היה צריך לשלם על האוכל שהוא לקח. והממונה על ביתו של יוסף עושה כפי שיוסף ציווה עליו. רש"י אומר, גביע הכוונה לכוס ארוך וקוראים לו בלעז מדרינש. פסוק ג', הבוקר אור, והאנשים שולחו המה וכמוריהם, ד', והם יצאו את העיר, לא הרחיקו ויוסף אמר לאשר על ביתו קום רדוף אחרי האנשים, והשגתם, ואמרת עליהם, למה שילמתם רעה תחת טובה? פסוק ה', hey, הלא זה אשר אשתה אדוני בו, והוא נחש ינחש בו, הראותם אשר עשיתם, התורה מספרת שהאחים נשארו בלילה בקרבת יוסף. כשהבוקר עלה, אז האחים נשלחו ביחד עם החמוריהם, הח... החמורים שלהם. וכשהם יצאו מהעיר, לפני שהם התרחקו, יוסף מהר אמר לרדוף אחרי אותם האנשים ולומר להם מדוע אתם שילמתם רעה תחת טובה. הרי איפה הגביע... של האדון שלנו, כוונה ליוסף, שליט מצרים אז, הממונה על מצרים. ואתם יודעים שהגביע הזה מאוד יקר, לא רק שהאדון שלנו שותה מהגביע, הוא גם עושה את הקסמים שלו. אתם לקחתם את הדבר היקר של האדון שלנו. באמת הממונה רדף אחריהם והשיג אותם, ואמר להם את דברי יוסף, כמו שכתוב בפסוק ו' בתורה, וישיגם, וידבר עליהם את הדברים האלה, זין, ויאמרו אליו למה ידבר אדוני כדברים האלה, חלילה לעבדיך מעשות כדבר הזה. פסוק ח', הן כסף אשר מצאנו בפי אמתכותינו, השיבונו אליך מארץ כנען, ואיך נגנוב מבית אדוניך כסף או זהב. רש"י אומר, בפסוק ח', הן כסף אשר מצאנו, אז רש"י אומר זה כאן בלשון של קל וחומר. האחים אמרו, תראה כמה אנחנו נזהרים לא לגזול ממישהו. אפילו הכסף שהשיבו לנו על פי העלילה בהמתחות שלנו, בסקים שלנו, אנחנו החזרנו את זה, לא לקחנו אותו לעצמנו, ואז לא רדפו אחרינו, אז למה שעכשיו נגנוב? רש"י אומר זה אחד מעשרה קל וחומר האמורים בתורה באופן מפורש וכולן מנועין בבראשית רבה. פסוק ט', אשר יימצא איתו מעבדיך ומת וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים האחים אומרים לאותו ממונה שרדף אחריהם באופן בטוח ובביטחון, אם תמצא אצלנו את אותו גביע, מי שימצא הגביע בעודו, שאפשר לו, תוכלו להוציא אותו להורג, ואנחנו כולנו נהיה עבדים לאדון שלך, אם תמצא את הגביע אצל אחד מאיתנו. פסוק י', ויאמר גם עתה, חדבריכם כן הוא, אשר יימצא איתו יהיה לי עבד, ואתם תהיו נקיים. הממונה אומר להם, בעצם אתם באמת, כולכם ראויים להיות אשמים באותה גניבה, אבל אני אעשה איתכם חסד, מידת חסידות מבחינתי, שרק מי שיהיה בידו הגביע, אז הוא בעצמו יהיה עבד, כל השאר יהיו חפים מאשמה. רש"י אומר, גם אתה כדבריכם, זה גם אומר אותו הממונה של יוסף, ולאחים, אף זו מן הדין, באמת על פי שורת הדין, אתם צודקים. כולכם צריכים להיות עבדים. אמת כדבריכם כן הוא שכולכם חייבים בדבר. עשרה שנמצא גניבה, זה איזשהו דבר אבוד, יש דין, עשרה אנשים שנמצא אצלם איזשהו דבר שנגנב, ביד אחד מהם כולם נתפסים, זה היה הדין. כולם חשובים שהם סייעו בעצם לאותה גניבה. אבל אני אומר הממונה של, שמינה יוסף, לומר להם את הדברים, אני אעשה לכם לפנים משורת הדין. במידה של רחמים, אשר יימצא איתו הגנבה, הוא יהיה לי עבד, ואף אחד מכם לא ייענש, רק מי שימצא הגנבה. זה מה שכתוב בפסוק י' ויאמר גם עתה דבריכם כן הוא אשר יימצא איתי יהיה לי עבד, ואתם תהיו נקיים. פסוק י' א', וימהרו ויורידו איש את אמתחתו ארצה. ויפתחו איש עם תחתו ויחפש בגדול החל ובקטון כלה, וימצא הגביע באמתחת בנימין, ויקרעו סמלותם, ויעמוס איש על חמורו, וישובו העירה. י"ד, ויבוא יהודה ואחיו בית יוסף, והוא עודנו שם, ויפלו לפניו ארצה. ט"ו ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש ינחש איש אשר כמוני? טז. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני? מה נדבר? ומה נצטדק האלוהים? מצא את עוון עבדיך. הננו עבדים לאדוני. גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. יז. ויאמר חלילה לי מעשות זאת. האיש אשר נמצא הגביע בידו. הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. האחים מיד בדקו אצל מי, האם נמצא אצל מישהו הגביע, וכמובן שהם היו בחרדה ובאימה שנמצא הגביע דווקא באמתחתו של האח הקטן בנימין האהוב על אביהם יעקב. ולכן הם גם קרעו את בגדיהם ממש לאות של אבל, כמו ש, שבעצם קרה להם אסון גדול. והם העמיסו את השקים על החמורים, והם חזרו לעיר, כפי שאותו שאות, ממונה על מצרים, שהם לא ידעו עדיין שזה יוסף, אמר להם שרק מי שנמצא אצלו, הגביע הוא זה שיישא את העונש. אבל יהודה... וגם האחים באו אל הבית של יוסף והם ראו שיוסף נמצא שם בבית. רגע לפני שהם עוזבים האחים נפלו לפני יוסף וכמתחננים על חייהם אבל יוסף בעצם במקום להכיל במידת הרחמים הוא גוער בהם ושואל אותם מדוע עשיתם דבר כזה אתם לא יודעים שאני יכול לנחש, לדעת כל מה שקורה? לא הבנתם עד עכשיו שיש לי כוחות מעבר לכוחות אנוש? ויהודה מצטדק ואומר מה אנחנו יכולים כבר לומר כדי לנקות את עצמנו. אין לנו איך להתחיל לדבר אפילו. זה עלילה שהקדוש ברוך הוא גרם לנו. ואין לנו ממך, כולנו מוכנים להיות עבדים בשבילך. ויוסף אמר, חלילה לי, רק מי שהיה הגביע בידו, הוא יהיה עבד, בבורי. וכל השאר תחזרו חזרה לבתיכם, אל אביכם, אל יעקב. וכשבדקו את השקים של האחים, התחילו בגדול. רש"י אומר, בגדול החל... כדי שלא ירגישו שהיה יודע היכן הוא הגביע. ולכן עשו את זה בדרך הטבע כביכול שהתחילו בגדול. י"ג ויעמוס איש על חמורו, כל אחד העמיס את החמור שלו. למה? בעלי זרוע היו, אומר רש"י, ולא הוצרכו לסייע זה את זה לטעון. כל אחד טען בעצמו, אולי לא צריך לסיוע של האחים האחרים. וישובו העירה, אז רש"י אומר, הלא מטרפולין הייתה, זה היה עיר בירה חשובה, ששמה המלכות, ולא רגיל לקרוא לעיר בלי ההזכרה הזכ... של השם שלה, מה זה וישובו? העירה. אז רש"י אומר, והוא אומר העירה, עיר כלשהו, למה לא כתוב איזה עיר? אלא רש"י אומר, למה התורה אומרת האירה? שלא הייתה חשובה בעיניהם של האחים, אלא כעיר בינונית של עשרה בני אדם לעניין המלחמה. זאת אומרת, האחים ראו את העיר הזאת לא כעיר של אימפריה, מטרפולין גדולה, אלא כעיר שאפשר להילחם נגדה, ובעצם אה, להילחם כדי להוציא את בנימין. והעיר הבירה של מצרים לא הייתה נחשבת כעיר חשובה עבורם כשהיה להם מטרה להציל את בנימין מתוכה. ורש"י אומר שהתורה מספרת שלפני שהם חזרו לביתם אז הם ראו שיוסף עודנו שם בתוך הבית. היינו רש"י אומר שזה לא סתם, יוסף היה ממתין להם. הוא ציפה שהם יבואו להתחנן בעצם על חייהם, לדבר איתו. ואחר כך הוא גוער בהם, מה לא ידעתם כי נחש ינחש. וגומר אומר רש"י, כלומר, הלא ידעתם כי איש חשוב כמוני יודע לנחש, ולדעת מדעת ומסברה ובינה, כי אתם גנבתם את הגביע. פסוק <tizain> ט"ז אומר רש"י, שהאחים אומרים, האלוקים מצא, ככה יהודה, הוא פתאום תופס פיקוד, יהודה המנהיג, מלך האחים, ומדבר בשם האחים שלו. יודעים אנו שלא סרחנו, לא עשינו שום גניבה, אבל... אנחנו לא יכולים להוכיח את זה. אז אנחנו מבינים שזה מלמעלה. כי מאת המקום נהייתה. הקדוש ברוך הוא זה שסיבב את הדברים ככה. להביא לנו זאת. כנראה שאנחנו חייבים בגלל כל מיני חטאים ועבירות אחרים שעשינו. מצא בעל חוב מקום לגבות שטר חובו. בעל החוב זה הקדוש ברוך הוא. ועכשיו הגיע הזמן לגבות את... שטר חוב שהתחייבו עבורו. ויהודה אומר, מה נצטדק? אז רש"י אומר, זה לשון צדק. אז מאיפה הגיע אות ט? כתוב נצטדק עם ט. אז רש"י אומר שהאות ט שנוספת בו זה מורה הלשון התפעל. כמו במה נצטדק במה נצדיק את עצמנו. וכן אומר רש"י, בכלל, כל תיבה שתחילת יסודה צדיק, והיא באה לדבר בלשון מתפעל או נתפעל, שהצדיק הכוונה אות ראשונה מהשורש, כמו בעניין שלנו, העניין של נתצדק, השורש הוא צדיק ד' ק'. כשהיא באה בצורת התפעל, אזי במקום להוסיף ת' לפני השורש ולכתוב התצדק, שזה לא נוח לומר, הרי הוא נותן ט במקום ת ואינה נותנה לפני אות ראשונה של יסוד התיבה אלא אחרי. היינו באמצע אותיות העיקר כגון נצטדק מגזירת דלד קוף, מהשורש הזה וכן רשי נותן עוד דוגמה ויצטבע הבא מגזירת צבע צדיק בית עין, וכן והצטיירו, זה מיהושע פרק ט', פסוק ד', מגזרת ציר צדיק יוד ריש. וראינו את זה במקרא במשלי יג, ציר אמונים. וכן רש"י מביא עוד דוגמה מיהושע פרק ט', פסוק יב, הצטיידנו, <עוד> מגזרת צידה לדרך. אז כל השורשים האלו בעצם מתחילים באות צדיק, כמו צדיק, ד', ק', צדק, או צבע, או ציר, והכלל הוא שהם שורשים שמתחילים באות צדיק, וכשהם באים בלשון התפעל, נותנים ט' אחרי הצדיק, במקום ת' לפני הצדיק, כמו שיש בשורשים אחרים. רש"י מביא שורשים אחרים שגם בהם משנים את סדר האותיות. ותיבה שתחילתה סמך או שין, כשהיא מתפעלת, הכוונה שהיא באה בבניין של התפעל, התו אינה מוחלפת לתת, גם כאן, התו מפרדת את אותיות העיקר של השורש, ונכנסת בין אותיות השורש, כגון רש"י מביא מקהלת פרק י"ב, כגון ויסתבל החגב, מגזרת סמך ב' ל', וכן מסתכל הבית בקרניה מדניאל פרק ז', מגזירת סכ"ל, מסתכל. וכן, וישתמר חוקות עומרי, במיכה פרק ו', מגזירת ש״מ, ר', כתוב וישתמר, התף אחרי השין. וכן, וסרמרה משתולל, מגזירת למד ל׳. מישעיה נ"ט. ומאיוב, פרק י"ב בראשי מביא: מוליך יועצים שולל, מסתולל בעמי, משמות פרק ט' ומגזירת למד, למד אז כתוב מסתולל, עטף אחרי הסמ"ך, האות הראשונה של השורש. שזה הכוונה, מסתולל בעמי, דרך לא סלולה, גם מירמיה י"ח. עד כאן. פרשת מקץ ליום שבת קודם.